אז בשיעור הזה אנחנו נפתור שאלה, פירמידה שבסיסה מלבן. אז זה לא יהיה שונה כל כך מהפירמידה שבסיסה ריבוע, כמו שעשינו. פשוט מלבן, יש אורך ורוחב והם שונים, נכון? זה שונה מזה. אורך, רוחב. ואז יהיו שם, זה יהיה שוני, בשטח מעטפת, דוגמה או משהו כזה. בואו נראה, ומה עוד אמרנו? הגובה של הפירמידה SO, נכון? הוא יורד, איפה הוא פוגע? הוא יפגע, כמו בריבוע, בנקודת מפגש האלכסונים. פה זה יהיה O, כן? SO, אני מוריד את הגובה, הוא יפגע פה O, שזה מפגש האלכסונים. מי שרוצה משפט רשמי ויש לו כוח לזכור, לא תופסים אתכם בזה, לא מחפשים אתכם בזה. אבל גובה של פירמידה ישרה תמיד ייפול למרכז מעגל שחוסם את הבסיס. כלומר, אם זה מעגל שחוסם את הבסיס, אז מרכז המעגל תמיד יהיה בנקודת מפגש האלכסונים. לא ארחיב את זה, סתם גורם לבלבול. בסדר? גורם לבלבול. אפילו מי שישתמש במשפט הזה כבר יצא ידי חובה מעבר לכל דבר. אוקיי. עכשיו אני רוצה שנזהה כמה דברים לפני שאני ניגש לשאלה עצמה. בשאלה הזו אמרו לנו נתון, הבסיס של פירמידה ישרה הוא מלבן שבסיסו, שאורך, שאורכו AB זה 10 ורוחבו BC זה 8. בסדר? עכשיו אני רוצה שנזהה משהו כדי שנוכל לגשת לשאלה ונשאיר את זה בצד. אני אסמן פה איזה E, נקודה E שהיא האמצע של BC. כלומר זה 4 וזה 4. היא האמצע. אני אעביר פה קו, OE. כמה לדעתכם האורך של הקטע OE? תחושה. נכון? שווה 5. בואו נראה למה. נכון? יש לנו הרגשה שהוא שווה לחצי מזה, כי O זה אמצע. הוא חצי מזה, וכמה זה? כמו זה? 10. אז הוא יהיה 5. בסדר? אז עוד פעם, תגידו, אני צריך לנמק, אני צריך לנמק. לרוב הנימוקים האלה, אתם אומרים OE חצי מ-AB. בסדר? שווה 5. זה עובר. אבל אני אתן לכם גם את האקסטרה. בסדר? את האקסטרה. בואו נסתכל רגע על OE. O זה אמצע של AC, כן, אלכסון מלבן, O זה האמצע של אלכסון. E זה אמצע, גם אמרנו, בגיאומטריה על הקו הזה קוראים קטע אמצעים במשולש. יוצא מאמצע צלע אחת אל אמצע צלע שנייה. וקטע אמצעים, התכונה שלו במשולש, הוא מקביל לצלע שלישית, אבל מה שחשוב לנו שווה למחציתה. קטע אמצעים במשולש שווה למחצית הצלע השלישית. אז זה 5. אז אם אנחנו נתקלים בדבר כזה, תזכרו שזה תמיד יהיה חצי מזה. זה ישר שיוצא מ-O אל אמצע הצלע הזו. עכשיו אני רוצה לעשות OF, כמו פה. עוד פעם, ההנחה היא ש-F זה אמצע. F זה אמצע של AB. כמה לדעתכם OF שווה? זה נראה שהוא חצי מזה, נכון? וכמה זה? בדיוק כמו זה, 8. אז חצי מזה זה 4. אז הוא 4. אתם יכולים לנמק OF חצי מ-BC, ולכן 4. בואו נראה למה. בואו נראה למה. שימו לב, תסתכלו במשולש CAB. O זה האמצע של CA? כן. F זה האמצע של AB? כן. ככה אמרנו. אמרנו, נניח ש-F זה האמצע. איך קוראים לקטע הזה? קטע אמצעים. הוא יוצא מאמצע צלע אחת אל אמצע צלע שנייה. פשוט המשולש הפוך. מאמצע צלע הזו לאמצע צלע הזו. מה התכונה שלו? הוא מקביל לצלע השלישית, אבל שווה למחצית הזה יותר חשוב לנו. שווה 4. ולכן כל פעם שניתקל בזה, אני אגיד לכם, זה שווה חצי מזה, אתם כבר תבינו. בסדר? לא רציתי לעשות את ההרצאה הזו באמצע התרגיל. אז בואו ניגש עכשיו לתרגיל. אז בסיס פירמידה ישרה הוא מלבן. בואו נחשום רגע פה, פה זה היה 5. הוא מלבן שאורכו 10 ורוחבו 8. גובה הפירמידה SO, SO זה הגובה, אנחנו מכירים מה זה SO, שווה 12 סנטימטר. חשב את הזווית שבין הגובה SE, שבין הגובה SE בפאה SBC, אתם רואים? זה הפאה SBC, SBC, SE זה הגובה. למה אמרו לנו שזה גובה? אז אני יודע שזה 90 מעלות. אני מוציא את המשולש הזה החוצה. זה E, זה BC, וזה S. זה גובה. עוד פעם, חשב את הזווית שבין הגובה SE בפאה, אפשר להחליף את זה במשולש SBC, לבין הבסיס ABC. ABCD, ABCD. שוב, זווית בין ישר למישור. אמרתי לכם, בכל שאלה אנחנו נפגוש את זה. בסדר? בכל שאלה אנחנו נפגוש את זה. אז בואו נאמר דבר כזה. בואו נאמר דבר כזה. איך מוצאים זווית בין ישר למישור? חותכים, הולכים לנקודת החיתוך. זה הישר וזה המישור, ה-ABCD. נקודת החיתוך בין הישר למישור,
עד קצה הישר, הורד 90 מעלות למישור, סגור. הורד 90 מעלות זה SO, זה 90 מעלות למישור, סגור. ולכן המשולש, בואו נוציא אותו החוצה, זה משולש ישר זווית. SOE, אמרנו זו 90 מעלות, OE זה הסגור, אז תמיד הזווית היא בין הישר שדיברו עליו לבין הסגור, זה זו. את הזווית הזו רוצים. אז כבר למשולש הזה אני צריך את OE, את זה. וזוכרים שקודם עשיתי לכם הרצאה שלמה, OE, אתם כבר יודעים שהוא 5. למה? תגידו, הוא קטע אמצעים במשולש ABC, תגידו, הוא שווה לחצי מ-AB. כל דבר כזה. אז הנה כבר יש לנו את זה, חסכתי את ההרצאה הזו באמצע הדבר הזה. SO זה 12. אז עכשיו יש לנו שתי צלעות, אפשר, זה ניצב ליד, מול וניצב ליד. ניצב מול וניצב ליד זה טנגנס. טנגנס זווית אלפא נקרא לה, שווה ל-12 חלקי 5. ופה עושים שיפט טנגנס. שיפט טנגנס של 12 חלקי 5. 12 חלקי 5, שיפט טנגנס של זה. אז אלפא שווה 67.38. זו הזווית שביקשו, זווית בין SE לבין הבסיס. עכשיו, את אותו דבר יבקשו, חשב את הזווית שבין הגובה SF, הגובה SF, בפאה SAB, אמרתי לכם, תחליפו את זה באותיות, במשולש SAB. חשב את הזווית שבין SF בפאה SAB, במשולש SAB, נחליף. נעשה ככה. זה F. ו-S זה AB. דרך אגב, אם לא התייחסתי קודם למה E זה האמצע, משום שהמשולש הזה, SBC, הוא שווה שוקיים. אם SE הוא גובה, אז גובה הוא גם תיכון. כנ"ל פה. SAB זה משולש ושוקיים, כי SA שווה ל-SB. בסדר? זה משולש ושוקיים, מכירים את זה? פירמידה ישרה, כל המקצועות הצדדיים שווים. אז F זה גם האמצע. היה האמצע של AB. בסדר? היא האמצע של AB. אוקיי, חשב את הזווית שבין SF לבין בסיס הפירמידה. אז עוד פעם אני אלך. הולכים מקצה הישר, רק שנייה ברשותכם. אני אחליף, נתחיל את המשחק מההתחלה. חכותיות, והנה. הולכים לחיבור שבין הישר, זה הישר SF, החיבור בין הישר למישור, נכון? איפה הישר פוגש את המישור? פה. משם עד קצה הישר, הורד 90 מעלות, סגור. המשולש הוא, לסוף אני צריך אותו מההתחלה, SOF. SOF. SO מונח לזה, נכון? כי אמרנו, הורד 90 מעלות, הורד 90 מעלות. זה SO, זה 12. הזווית בין הסגור, זה הסגור, לבין הישר, זו הזווית המבוקשת. אז SO יש לנו, FO יש לנו, יש. הנה עוד פעם. F זה אמצע, הסברנו למה F זה אמצע. אמרנו, כי אמרו לנו שזה גובה, גובה הוא גם תיכון, ולכן F זה אמצע של AB, אז הנה. ו-O זה האמצע, כאן נובע ש-FO הוא חצי מ-BC. זה 4. מי שזוכר עוד יותר טוב, שאומר OF הוא קטע אמצעים ולכן חצי מ-BC. לא צריך להסביר, O זה האמצע, F זה האמצע. OF הוא קטע אמצעים במשולש SAB ולכן שווה לחצי מ-BC, שווה 4. ושוב, מה עושים? טנגנס, יש לנו מוצב מול ויש לנו מוצב ליד. טנגנס, זווית F נקרא לו. ניצב מול חלקי, זה בעצם טנגנס, זווית F שווה אלפא, 3. אז בואו נעשה שיפט טנגנס ל-3. שיפט טנגנס 3. ויוצא לנו זווית F, זו, שווה 71.56. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.